אינטל אני בא, אינטל אני בא, אינטל אני בא. משימה ראשונה. בוא'נה, אנחנו כבר שעה פה ולא התקדמנו לשום מקום. חי את הקיום הזה, שואף אוויר אל החזה, מנסה לצאת מכל השיט שבמרוץ הזה, כמעט כל פעם מגלה שזה מאוד מאוד קשה לא ליפול בחזרה שוב למעגל הזה. הייתי מתה לעבוד באינטל. בכל פתן, בכל טיפול באוטו, מחליף ברם כל אלמנט. אם זה מדהים זה אינטל. בפייסבוק ובמייספייס 1000 חברים. הייתי מתה לעבוד באינטל. איזה צמד חלילים, חמד חלילים יותר. יש תמונה? אינטל בא a invadir תל אביב. אוהב אותה בפוזה של ברמן מקצועי, בעיה תזרים מחזור מזומנים זה ריאליטי, למנהל הבנק שלי איזה קורוע. זהותי, באתי כל אידיאולוגיה, אני פשוט מכור לטכנולוגיה, הלוואת ביניים, הלוואת קישור, זה אף פעם לא מספיק, וזה כל הסיפור. כל מה שרציתי, כל מה שקניתי, כל מה שאספתי, זה לא מספיק. כל מה ששמרתי, כל מה שחמרתי, בסוף הבנתי, זה לא מספיק. כל מה שרציתי, כל מה שקניתי, כל מה שאספתי, זה לא מספיק. כל מה ששמרתי, כל מה שחמרתי, בסוף הבנתי, זה לא מספיק. Intel is a great place to work. Oh, Perfect. Intel is a great place to work. יש לי חולשה למוצרים למותגים, העגלה בסופר כמו בחנות צעצועים, קונה מזון אורגני במיוחד בצל ירוק, מעמיס אותה סובר שיהיה מתוק, ויש לי גם חולשה למוזיקה, בבושה אני פשוט מתחיל לזוז איתה, אבל זה לא מספיק. כל מה שרציתי, כל מה שקניתי, כל מה שאספתי, זה לא מספיק. כל מה ששמרתי, כל מה שחמרתי, בסוף הבנתי, זה לא מספיק. כל מה שרציתי, כל מה שקניתי, כל מה שאספתי, זה לא מספיק. כל מה ששמרתי, כל מה שחמרתי, בסוף הבנתי, זה לא מספיק. לא רוצה לבוא לפח הנשימה, אומר מהר לעבר בירושלים. לא רוצה לבוא לפח הנשימה, אומר מהר לעבר בירושלים. תן לי ביר על הבמה, זה לא מספיק. סופרים את הקופה, זה לא מספיק. הבאנו תאורה, זה לא מספיק. את נורא יפה, אבל זה לא מספיק. יש לי להקה, זה לא מספיק. כבשנו את המצעד, זה לא מספיק. הופענו מ-LA, זה לא מספיק. השיר הזה נחמד, אבל זה לא מספיק. חי את הקיום הזה, שואף אוויר אל החזה, מנסה לצאת מכל השיט שבמרוץ הזה, כמעט כל פעם מגלה שזה מאוד מאוד קשה לא ליפול בחזרה שוב למעגל הזה. בטח שאני מתה לעבוד באינטל, איזו שאלה.